שלום, שמי מוניק קקין, אני יועצת נדל"ן של רימקס מעלות. אני רוצה להציג בפניכם בית שנמצא ברחוב חצב 40, כפר ורדים. הבית הוא בית מאוד מיוחד, הבית בנוי מעץ ארז, ואני ככה רוצה שתסיירו יחד איתי ותחושו את המיוחד שבבית הזה, כשהבית הזה למעשה הוא בנוי לגמרי מאלמנטים טבעיים, גם החוץ שלו, השביל שלו, הכל, אין פה משהו שהוא מלאכותי, הכל טבעי. אז בבקשה, אני אציג בפניכם עץ לימון, עץ זית, מזן סורי, יש פה עץ אגוז פקן, שהוא כרגע עוד כמה חודשים הוא יהיה בשל, אפשר יהיה לשבת פה בפינת המדיטציה, גם להשקיף לנוף המדהים וגם לשבת בניחותא ואיכשהו לחוש את האוויר, את הריח, את המראה המדהים הזה של הנוף. זה כבר נותן איזושהי תחושה כזאת של שלווה, של שקט. יש פה נוף מדהים שוב, וזה הבית מצד, פשוט מקסים, מקסים. מי שיעמוד כאן לידי יחוש את מה שאני מרגישה, אבל אין ספק שזה בית מדהים. יש פה אפשרות כניסה לסלון, אבל אנחנו ניכנס כבר דרך החזית שלנו. אנחנו עומדים להיכנס לבית המדהים הזה, אז בבקשה. אנחנו נכנסים כרגע לסלון, סלון הוא רחב וגדול. בעצם החלונות שלו הם חלונות לא סטנדרטיים, חלונות גדולים שפונים לכיוון מערב. אפשר לראות את הנוף שמשתקף מבעד לסלון. פינת האוכל. או איזו תחושה נעימה, כמה כיף להיות פה. אתם צריכים לבוא ולחוש גם כדי להבין. איזה כיף, כפריות. ממש כיף, תחושה נעימה. זה המבוא, פה יש תגר מדרגות לגלריה, אנחנו אחר כך נעלה ונראה. אנחנו נתחיל באחד החדרים. זה חדר שני, זה למעשה הממ"ד שהוא גם חדר לכל דבר. שירותים ומקלחת. זהו חדר השירות, תכונת כניסה. יש גם יציאה החוצה לחצר כדי לתלות את הכניסה בחוץ. יש פה עוד שירותים ומקלחת.